בואו נבדוק חיפון אבל של הצד שם. פרסל פונסה. מוזר. ומוצרט עם כזור. שלום, ברוכים הבאים למרכז למוזיקה ירושלים. אני יוני גרטנר, ויחד עם שני חבריי, יובל הרץ ועמנואל סילבסטרי, אנחנו ננגן היום קונצרט מאוד מאוד יפה של יצירות באמת מיוחדות כולן לשלישיית מיתרים. המלחינים שננגן היום הם הנרי פרסל, ז'אן פרנסה, ארנסט פון דוכנני, ונסיים בפרק של מוצרט. היצירה הראשונה מאת הנרי פרסל. פרסל מלחין אנגלי בין המאה ה-17, כתב מספר פנטזיות, מספר לא קטן של פנטזיות, לקבוצות בגדלים שונים. הפנטזיות שאנחנו ננגן היום הם נכתבו לשלושה קולות. הוא כתב גם פנטזיות לארבעה קולות, לשישה קולות, לשבעה קולות, וכאמור אנחנו ננגן היום את אלו לשלושה קולות. פרסל באמת עושה פה מחקר מאוד מאוד מעניין של כל מיני מצלולים, קונטרפונקטים, דברים מאוד מעניינים יש פה. אני יכול לשתף שיש פה, אפילו אחרי שעשינו חזרות וניגענו את היצירה הזאת כמה וכמה פעמים, הוא מגיע לכל מיני הרמוניות שעדיין מפתיעות גם אותנו. אני מקווה שתהנו, הנרי פרסל, שלוש פנטזיות לשלושה קולות. Thank you.
Thank you.
היצירה הבאה היא טריו מאת ז'אן פרנסה. זאת יצירה עם הרבה הרבה אופי, הרבה הומור, שנינות, ובעיקר בעיקר מלאת חיים. ואפשר לשמוע את זה גם כמובן במוזיקה, וגם אפשר לראות את זה אפילו בהוראות הביצוע של המלחין, שבשלושה מתוך ארבעת הפרקים הוא כולל את המילה ויבו. ויבו, כלומר מלאת חיים. הוויבו הזה מגיע לפעמים בהתפרצויות יותר גדולות, אבל רוב הזמן סימני החיים האלו הם מאוד מאוד שקטים, הם ממש בדברים הקטנים, ואנחנו מנגנים בדינמיקות מאוד מאוד שקטות, ובחלק מהזמן אפילו מנגנים עם סורדינה. לא רק בחלק מהזמן, ממש בחצי מהיצירה. שניים מתוך ארבעת הפרקים הם עם סורדינה. סורדינה זה עמעם, שגם קצת מוריד את הווליום, אבל בעיקר משנה את הצבע של הכלים שלנו. אז ליצירה ארבעה פרקים. הפרק הראשון כולו עם סורדינה, פרק מבריק, קצר, הוא אמנם קצר, אבל הרבה הרבה התרחשויות שקורות נורא מהר, כנראה שיסתיים לפני שתשימו לב. הפרק השני, סקרצו, מאוד אלגנטי, מאוד חינני. הוא בעצם, הוא כתוב בשלושה חלקים, והחלק האמצעי, הטריו למעשה, הוא חלק מאוד מעניין. הוא מזכיר לנו שכולנו יודעים שכמובן מוזיקה יכולה להיות מרגשת ונורא יפה, אבל הוא בעצם מזכיר לנו שמוזיקה גם יודעת להיות סרקסטית ומאוד מאוד מצחיקה. ואתם תראו את זה, זה חלק קצר מאוד, חלק הטריו בפרק השני, אבל מאוד מאוד, עם המון המון אופי. סוג של פרודיה בעצם. פרק שלישי. הפרק השלישי הוא בעצם סוג של שיר. שיר נוגה יפהפה. אחד הפרקים הכי יפים שיש, לדעתי. וחבל לקלקל אותו במילים, אתם תשמעו לבד. פרק רביעי. פרק רביעי הוא רונדו. ואני ממש שומע את הקול שלי, את הווליום שלו עולה, כי גם במוזיקה הווליום מאוד מאוד עולה. זה פרק שהייתי אומר שהוא מאוד קיצוני באיזשהו מקום. קיצוני גם כי הוא הולך על הקצה, וגם כי הוא מגיע לקיצוניויות בטווח הדינמי שלנו. יש לנו שם מקומות מאוד מאוד שקטים. יש מקום שהוא פיאניסיסימו פוסיבלה, הכי שקט שאפשר, שזה אינדיקציה יחסית נדירה למלחין לכתוב. אבל מהר מאוד הוא מגיע לפורטיסימו, פורטיסיסימו ואפילו טוטה פורצה בשלב מסוים. אחלה של יצירה, אתם תהנו מאוד מאוד מיוחדת, המון המון אופי, פרנסה, טריו מיתרים. Thank you.
היצירה הבאה שננגן היא הסרנדה של ארנסט פון דוכנני. יצירה מאוד מיוחדת, בת 5 פרקים. היא נפתחת במרש, שהוא לא לגמרי מרש, הוא יותר סוג של ההסתכלות של המלחין על מרש. אפשר לראות את המרש, איך הוא נראה מקרוב, איך הוא נראה מרחוק, איך הוא נראה מבפנים, מכל מיני צדדים, זה מאוד מעניין. אחלה של פרק. פרק שני, רומנסה, שהיא בעצם סוג של סרנדה כזאת בעצמה. יש לנו ממש סרנדה עם אפילו עם סוג של גיטרה, שאנחנו נוכל לשמוע אותו בפיציקטו, בכינור ובצ'לו. שיר מאוד מאוד יפה שמתנגן על רקע הליווי הזה. חלק אמצעי שמגיע בעקבותיו הוא חלק שונה מאוד. זה בעצם, אפשר לחשוב על זה בתור סערת הרגשות שמתרחשת בפנים בזמן שהגבר שר את הסרנדה הזאת. זה פרק שבעצם יש לו 3 חלקים, החלק השלישי חוזר שוב לחומר של הסרנדה מתחילתו. פרק שלישי, סקרצו, זה אחד הפרקים האייקונים בעצם שיש
בספרות להרכב הזה. זה שילוב די מעניין של פרק שמצד אחד הוא ממש מלאכת מחשבת, מדוד, מאוד מתוכנן, הכל שם במקום, מצד שני מטורף לגמרי, ואתם כבר תראו. אחרי שנתאושש מהסקרצו, יש לנו פרק רביעי שהוא נושא ווריאציות. משהו שאני חושב שהוא קצת מעניין שאפשר לראות בפרק הזה, שבדרך כלל הרכב טריו מיתרים יש איזושהי היררכיה מאוד ברורה. הכינור מנגן למעלה, יש הוויולה באמצע, והצ'לו מחזיק את ההרכב מלמטה. ומדי פעם מלחינים בוחרים לשחק עם זה. זה לא לגמרי נדיר, אבל שווה לשים לב. ובפרק הזה דוכנני עושה את זה בשני מקומות מאוד חשובים. בתחילת הפרק ובסיום. אני חושב שזה מאוד יפה. הפרק נפתח במרקם מאוד מאוד דחוס. כל הכלים מנגנים מאוד מאוד קרוב אחד לשני. הכינור מנגן ברגיסטר הכי נמוך שלו את הנושא, והצ'לו והוויולה מאוד קרובים. אתם תשמעו, זה מצלול מאוד מעניין ומאוד מאוד דחוס, כמו שאמרתי. ובסוף הפרק, בעצם הוויולה היא זאת שמנגנת למעלה, בצלילים הגבוהים של הוויולה, ונוצר איזשהו מרקם מאוד מאוד אוורירי, מאוד מאוד שקוף. ולדעתי זה מאוד יפה וכדאי לשים לב בפרק הרביעי. ובין לבין כמובן יש וריאציות כנהוג, וריאציות מאוד יפות שתופסות תאוצה עם הזמן עד סוף הפרק. פרק חמישי, רונדו, שוב אנחנו ברונדו, מאוד אצילי, מאוד עם הרבה חן, אבל מצד שני גם הוא פרק די שובב כזה, שכמו כנהוג ברונדו, הולך לכל מיני מקומות במהלך הפרק ובסוף, מגיע בעצם בצורה כמעט מושלמת, כמעט לא שמים לב, הוא מגיע חזרה לחומר של הפרק הראשון, ובעצם כך מסתיים את היצירה. סרנדה של ארנסט פון דוכנני. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
לפני שננגן את היצירה האחרונה בתוכנית, אני רוצה להגיד כמה מילים על המקום שבו אנחנו נמצאים ועל הקשר שלנו הנגנים אליו. המרכז למוזיקה ירושלים הוא מאוד חשוב עבורי באופן אישי. גם יובל וגם אני היינו בוגרים, או אנחנו בוגרים, של יחידת הנגנים הצעירים, שם בעצם נפגשנו. עמנואל גדל במילאנו, ולכן הוא לא היה חבר ביחידת הנגנים הצעירים, אבל אפשר לקוות שהייתה לו יחידה משלו. תמיד הערכתי מאוד את המרכז ואת התרומה שקיבלתי ממנו. אף פעם לא לקחתי את זה כמובן מאליו. מבחינתי זה סוג של, בנוסף כמובן לתרומה העצומה שאנחנו קיבלנו מהמורים האישיים שלנו והחשיבות של העניין הזה, המקום של המרכז היה סוג של חינוך משלים, מאוד מאוד חשוב עבורי. ואני יכול להגיד שכשיצאתי לחול וראיתי יותר ויותר אנשים ממקומות אחרים, הבנתי כמה החינוך המשלים הזה הוא לא דבר מובן מאליו בכלל. אנחנו מאוד שמחים שהייתם איתנו, מאוד מודים לכם. אני רוצה להודות למרכז למוזיקה שירח אותנו והזמין אותנו לקונצרט הזה. ואנחנו נסיים את הקונצרט בפרק יפהפה מתוך דיברטימנטו כחל 205 של מוצרט, פרק האדאג'יו.